טוב, צהריים טובים. אנחנו באירוע דרמטי, שלא לומר הזוי. אנשים שבמשך שנה שלמה הטיפו על הצורך למנוע בחירות על כל מה שבא בעקבותיהם. אנשים שנימקו והצדיקו בצורך למנוע בחירות, הפניית עורף לכל ההבטחות והערכים והשותפים והדרך. הזיקו הקמה של ממשלת שמאל קיצוני שנשארת על תומכי טרור של התנועה האסלאמית ומדהירים עכשיו את מדינת ישראל לבחירות הכי מהר שרק אפשר כדי שחס וחלילה אף אחד לא יספיק להרכיב ממשלה לאומית חלופית בכנסת הזאת במדינת בחירות. מעבר לזה שזה כמובן חושף את הצביעות הגדולה ואת השקר הגדול שבתירוצים הקלושים הללו, יש כאן באמת חוסר אחריות אדיר למדינת ישראל. בין אם זה באתגרים הביטחוניים, איראן שדוהרת לגרעין, הדיבורים המחודשים על הסכם גרעין, סוגיות המשילות הכבדות, באמת בכל מרחבי ארץ ישראל, ובין אם זה המשבר הכלכלי הדרמטי שאנחנו עכשיו בעיצומו ואזרחי ישראל מרגישים באמת רק את הסיפור. בעוד חודשיים או שלושה יהיו כאן מאות אלפי בתי אב שיכנסו לאוברדרפט, יהיו פה אנשים שפשוט לא יוכלו להיכנס למכולת ולצא עם סל קניות בסיסי של מצרכים לילדים שלהם. ויש שורה של צעדים דרמטיים שצריך היום לבצע במשק הישראלי כדי לגדר את עליית המחירים, משהו דומה קצת לתוכנית הייצוב של שנות ה-80, כדי להכין את המשק הישראלי לצלוח את המשבר הזה הכי קל שאפשר, ובעיקר להיות מוכן לצאת ממנו ראשון, מוכן, מהר וחזק, כפי שקרה במשברים קודמים, כשהיו ממשלות עם מנהיגות שיודעת לקבל החלטות. ואפשר, אפשר לייצר תוכנית כוללת, אני לא רוצה עכשיו לתת שיעור במקרו כלכלה. אסור לתלות את יהבנו בהעלאת הריבית. אנחנו באינפלציה שהיא תוצר של בעיה בצד ההיצע בעיקר ופחות בצד הביקושי. העלאת ריבית בלתי מבוקרת רק תביא להאטה ותכניס אותנו לסלום עוד הרבה יותר מסוכן. אלה צעדים שאי אפשר לבצע בתקופת בחירות, ולהיכנס עכשיו לארבעה וחמישה חודשים שבהם אזרחי ישראל יענקו תחת הנטל, זאת בושה וחרפה, זה חוסר אחריות של אנשים שבעיניים פקוחות מצעידים את אזרחי ישראל לסבל ולעוני. עכשיו אפשר למנוע את זה. הימין הוא הרוב במדינת ישראל, הימין הוא הרוב בכנסת, והעובדה שאנשים כמו סער ואלקין ושקט ואחרים נגררים אחרי אופורטוניסט, ולפיד הוא גדול האופורטוניסטים שמדינת ישראל לא מעניינת אותו, הוא רוצה להיכנס ללשכת ראש הממשלה והיא מה? ובמקום לגלות מנהיגות ולשים את טובת מדינת ישראל ואזרחיה בחזית, מתעסקים בשטויות ומלחמות אישיות, אתם חושבים שאת אזרחי ישראל בעוד חודשיים יעניין שפלוני לא סומך על אלמוני שלא מוכן לשבת עם פלמוני? איזה מין דבר זה? אנחנו עובדים בשבועות האחרונים והמציעים האלה נמשכים, אני ישן בלילות האחרונים פחות משלוש שעות בלילה, כולל בשישי, כולל במוצאי שבת, כולל הלילה, כדי לפצח את האתגר הזה ולהקים ממשלה ימנית, לאומית, ציונית, גדולה, רחבה ויציבה עוד בכנסת הזו, כן, כזו שתפשיל שרוולים, תסתער על האתגרים שמדינת ישראל ניצבת בפניהם. ואני אומר ללפיד ואני אומר לניר אורבך, תנו את הזמן לתהליכים האלה להבשיל, הם יבשילו. אני אומר לכם, זה אפשרי. זה אפשרי כי בסופו של דבר אני מאמין באנשים. זה אפשרי כי משיחות שלי עם כולם, אני מבין שכולם מבינים את האתגרים הגדולים האלה ומבינים את ההשלכות ההרסניות עכשיו של בחירות מיותרות במדינת ישראל. אנחנו נעשה הכל, וזה מה שסיכמנו עכשיו גם בישיבת ראשי מפלגות, של מה שעדיין אופוזיציה. אנחנו נעשה הכל כדי לדחות את פיזור הכנסת לשבוע הבא, ננקוט בכל הצעדים הפרלמנטריים שעומדים ברשותנו אל מול הדורסנית של הקואליציה הזאת, ובימים האלה נהפוך כל אבן, ואני אופטימי כי אני חייב את האופטימיות הזאת בשביל אזרחי מדינת ישראל, אנחנו נהפוך כל אבן כדי למנוע את ההליכה המיותרת הזאת לבחירות וכדי להקים ממשלה יציבה עוד בכנסת הזאת. אני באמת קורא מכאן גם לגדעון סער ואלקין ויפעת שאשא ביטון ושרן, ואותו דבר לאיילת ולאביר, גלו מנהיגות. אל תיגררו אחרי אופורטוניסט חסר אחריות, שבאמת אין שום דבר שמעניין אותו, פרט לי להיכנס סוף סוף ללשכת ראש הממשלה, ו-
ולקבל את התואר הזה. אם חלילה תכפו עלינו בחירות, הציבור לא ישכח, לא יסלח, ויבוא חשבון. וזו כמובן תהיה הוספת חטא על פשע, חטא גדול של כל הממשלה הזאת, חטא גדול של הפניית העורף לכל הערכים, ההבטחות ומכירת המדינה לתומכי טרור, ועכשיו חטא שגורר את המדינה הזאת לתקופה קשה, ובעיקר את אזרחיה, שמתחילים להרגיש עכשיו עם עליית מחירי הדלק והמזון, ואנחנו עוד לא יודעים לאן זה יגיע. משפט אחד נוסף על אותו תושב שומרון, איש נורמטיבי לחלוטין, איש משפחה וילדים, יהודי בן 44, אפילו לא נער צעיר, כן, שליווה בני נוער ונקלע ללינץ' של פורעים ערבים, ואני אומר לכם כתושב יהודה ושומרון, אלה לצערי מעשים שבכל יום, שלא פעם בתקשורת מציגים כעימותים, אף אחד אצלנו לא הולך לכפר לחפש מקור. ערבים עם עלות, וברוך השם, הוא והילדים ניצלו בנס, מלינץ' ומתוצאות קשות מאוד. אנחנו לא יודעים בדיוק מה גרם למותו של הערבי, אף אחד לא יודע. אבל העובדה שהאיש הזה מוחזק במרתפי השב"כ, ואני אומר לכם שכשהפרוטוקולים של דיוני הערכת המעצר שלו התפרסמו, האדמה תרעד עם מה שהוא עובר שם. לא כך מתנהגים במדינה דמוקרטית. לא מונעים. נניח חס וחלילה שהוא חשוד ברצח, אז מה? רוצחים במדינת ישראל, נחקרים במשטרה, ויש להם זכות היוועצות עם עורך דין. העובדה שהוא נמצא במרתפי השב"כ, ומה שהוא מתאר בבית המשפט, זה פשוט צמרמורת. ההתעללות וההשפלות הלא אנושיות שהוא עובר, זאת בושה וחרפה. ואני קורא לשירות הביטחון הכללי ולמי שעומד עדיין בראשו, שימו קו אדום, אתם פוגעים בביטחון ישראל, וזאת מן הטעם הפשוט. שאם שירות הביטחון הכללי, ואני אומר את זה עכשיו ללא כחל וסרק, אם אתם רוצים תראו בזה התחייבותי הראשונה לקראת הבחירות הבאות, אם שירות הביטחון הכללי לא יודע לעשות שימוש בסמכויות החריגות מאוד שמוקנות לו לתכלית המאבק בטרור, והוא לא יודע לייצר את ההבחנה בין מאבק בטרור לבין טיפול באזרחים, לא יהיה מנוס מלשלול את הסמכויות האלה. מדינה דמוקרטית לא יכולה להעניק לגוף חסר פיקוח שעובד במחשכים סמכויות דרקוניות, אם הוא פעם אחר פעם אחר פעם משתמש בהם במקרים הלא נכונים מול האנשים הלא נכונים ובצורה שבאמת מקומית. אז אני קורא לכם, תחדלו או שאתם קורטים את הענף שאתם יושבים עליו. שאלות? אחלה. חבר הכנסת סמוטריץ', שר האוצר ישראל ליברמן קורא לכם... ישראל ליברמן. היה ישראל כץ, היה שר האוצר. ישראל ביתנו. מההתחלה, שר האוצר, אביגדור ליברמן, קורא לכם מפלגת הציונות הדתית. אני כאן בבית הזה, התורה ידוע שאביגדור ליברמן הוא סוכן כאוס. איש שלא מפסיק להפיץ רעל, ואני חושב שהתרופה...